כך רוצה לגמור את הבית הזה, פשוט לגמור אותו, לסיים אותו שכבית פשוט מדהים. וואו, זה הולך לקחת עוד הרבה מאוד זמן. איזה כיף, הבית הזה פשוט נגמר. עם התמונה הפשוט המדהימה הזאת, עם המטבח, עם האיש קריפר עם הדיימונד, עם הטלוויזיה, עם המקום, עם החדר סודי שיש בו חץ וקשת. וואו, עם כל זה אני פשוט נהניתי לבנות את הבית הזה. זה אחלה של בית, אחלה, עם הקריפר המדהים הזה, היפה הזה. הלוואי שבאמת קריפר היה איש מהטובים, רק במקום זה הוא עושה בום בום בום. איזה כיף, כיף הכי שבעולם. למקרה חירום, אני רק לא מקווה ללחוץ על זה, ממש לא מקווה ללחוץ על זה. עם כל הבית המושקע הזה שפשוט לקח לי הרבה זמן לבנות אותו, אז אני פשוט ייהנה מהבית הזה כל כך כל כך. יואו, רק לא ללחוץ את זה. לא מאמין. מדה פאקה, מדה פאקה, מדה פאקה, מדה פאקה, מדה פאקה, מדה פאקה, מדה פאקה. וואה, לא מאמין. למה הבית הזה נהרס? איזה בוגד. בית מקולל, בית זין. למה?